כך נראית פיליפינית שעד לפני חודשיים טיפלה בקשישים. מובלת על ידי פקחים מיחידת עוז למעצר ולגירוש. אנחנו לא בוריה, אני הולכת לו. אך עדיין קשה להאמין לסיבת הגירוש. אם הילדה שצועדת יד ביד עם אמא שלה לא הייתה נולדת, המדינה הייתה מותירה למאגרת להמשיך לעבוד בארץ. בואי תקשרי את הילדה. רק רגע, אני רק מדברים פה. בואי רגע. לא. את לא יכולה לדבר עכשיו. תשאירו אותו, לא. בוא, יש כיסא ויש הכל, בוא. הרשויות פועלות על פי נועל שקבע משרד הפנים, שלפיו מאגרת עבודה שילדה נדרשת לשלוח את ביתה או בנה למדינת המוצא שלה, ורק אז תוכל להמשיך את עבודתה החוקית בישראל. באפריל 2011 ביטל בגץ את הנועל של משרד הפנים. פסק הדין קבע שהנועל כופה על האישה לבחור בין עבודתה לבין רצונה להיות אם, ושכפייה זו אינה מוסרית ואינה חוקתית. When I become pregnant, my husband and I told ourselves that we are definitely going to send our child to the Philippines in exchange for a working permit. But when I first see and hold my son, I just can't let him go. למרות פסיקת בית המשפט, בחודשים האחרונים משרד הפנים גירש יותר מ-20 אמהות יחד עם ילדיהן. מאגרות העבודה לא נרדמו במשמרתן. יחד עם עמותת ילדים ישראלים וארגוני סיוע נוספים, יצאו ביום הראשון של החופש הגדול, והפגינו נגד הגירושים שמתרחשים ממש מתחת לאף של כולנו. אין ילד לא חוקי, אל תגשו אותי! במשך 20 השנים האחרונות, הייתה מדיניות שברגע שמאגרת מעיזה להיכנס להיריון, היא הופכת לא חוקית. ולמרות זאת, המדיניות הלא כתובה הייתה שלא מגרשים את הילדים ונותנים להם להישאר כאן. זה לא שאלי, שי וביבי קמו יום אחד וגילו שיש כאן ילדים, אלא ביודעין הממשלה אפשרה להם להישאר עם האימהות. If having a children here in Israel is a mistake, because I am just a foreign worker, then this is one big mistake that I'm very, very, very proud of, and I will never regret for the rest of my life. לפני שהילדים והאימהות מגורשים מהארץ, הם מובלים למתקן המסורבים בשדה התעופה בן גוריון. שם הם מוחזקים במעצר מאחורי סורגים. When I saw the detention facility in Ben Gurion, it was really heartbreaking. It's so sad and depressing, especially to the fathers like me. Most mothers are so scared to go out. We are afraid to see the OSH unit to come after us and take our children and put behind bars. מגיעות אלינו עדויות מאוד קשות ממתקן הכליאה, כולל שלא נותנים לאבות לבקר. אני בעצמי שלחתי מכתב למפקד של יחידת עוז, אם האבות יכולים לבוא להיפרד מהילדים, והוא ענה לי שכן, כל עוד הם לוקחים בחשבון שכנראה יעצרו גם אותם. לקחו אותם, לא נתנו להם שום זכויות, לא להתקשר לאף אחד, לקחו מהם את הטלפונים הסלולריים שלהם. היו מקרים גם של ילדים חולים, לא זוכים לראות עורך דין גם אם רוצים, לא נציגים מאף ארגון זכויות אדם ומגורשים. בעוד שהמדינה לא לוקחת אחריות על המצוקה האנושית שהיא יצרה בהבאת מאגרות עבודה לישראל, החליט שר הפנים להגדיל את מספר מאגרי העבודה בתחום הבניין, למרות הבטחותיו הקודמות לצמצום מספרם. אם ראש הממשלה ואלי ישי לא מעוניינים בעובדים זרים, הם מוזמנים להפסיק להביא אותם. השיטה הזאת של הדלת המסתובבת ושל הניצול ושל חוברות כוח האדם המושחתות פוגעות בכולנו. מאבקן הנוכחי של מאגרות העבודה להישאר עם ילדיהן בישראל, ילדים עד גיל 4, לא זוכה לרוח גבית מהתקשורת ולכן לא נמצא במודעות הציבורית, למרות שהגירוש ממש כבר החל. לעומת זאת, זכורה לנו התגייסותה של התקשורת כאשר ילדי מאגרים בגילאי בית ספר עמדו בפני גירוש. כתבות מרגשות שיראו את הקשר העמוק ותחושת השייכות של הילדים לישראל ליוו את מהדורות החדשות ושערי העיתונים. גם זמרים, פוליטיקאים וידוענים הצטרפו למאבק. הזכייה באוסקר של הסרט כבר לא זרים, שבמרכזו בית הספר ביאליק רוגוזין, חשף את הציבור למציאות המורכבת של ילדי המאגרים. לעומת ילדי בית הספר, ילדים בני שנה או שנתיים מתקשים להעביר לצופה הישראלי את הקשר החזק למדינת ישראל. הם עדיין לא שרים מה נשתנה, וגם לא יכולים להבטיח להתגייס לצבא.
מה שקורה כרגע, שנעצרים ילדים מגילאי 0 עד 3, ובעצם אף אחד לא מדבר וכותב על זה. ואני פשוט מאמינה, כשיכלו לדבר על הילדים הגדולים, מאוד אהבו להראות אותם, שרים שירי חג, מצלמים אותם ליד חנוכיה בחג, מראים אותם בפורים, מתחפשים לחיילים ולשוטרים. וכעת שמדובר על ילדים שנולדו כאן קטנים, זה נושא בסיסי של זכויות אדם. נדמה שישראל נמצאת באחד משיעורי האזרחות החשובים שלה, אך הכיתה ריקה. הישראלים וגופי התקשורת נעלמו. לא נותר מי שישים לנו מראה כדי שנתבונן בעצמנו אל מול לקחי ההיסטוריה. בתור יהודים, כמוני למשל, שנולדתי בצרפת והייתי במלחמת העולמית השנייה, גירשו אותי מהבית שלי, מהדירה שלי. ואני יודעת מה זה גירוש, וזה הטראומה שזה נשאר אצלי עד היום הזה. Sir Netanyahu and Sir Yishai, did you know that in 1938 and 1939, during the Nazi persecution, our president then, Manuel L. Quezon, welcoming 10,000 European Jews and served the Philippines as their safe haven? You remember that out of 33 countries, the Philippines both you to become a sovereign nation? מאגרות העבודה שבכל יום רגיל מעדיפות להישאר בבתים בחשש ממשטרת ההגירה, לקחו את הסיכון ויצאו להפגין ברחובות. למרות שקולותיהן היו ברורים וחדים, במידה והמאבק הנוכחי של האימהות לא יכבוש פעם נוספת את לב הציבור, הילדים הקטנים שנולדו וגדלו פה בארבע שנים האחרונות לא יזכו לחוות עוד חופש גדול בישראל.